שנים רבות מכירים תושבי קריית שמונה את מפגעי הריח העולים מדרום העיר, ענני הסירחון ממפעלי האזור ומבריכות החמצון. בתקופה האחרונה נכנסו שחקנים חדשים הסובלים מהמפגע, בעלי העסקים במרכז הקניות ביג בקריית שמונה, שמספר לנו על הסיוט הבלתי נגמר ולא פחות על אובדן לקוחות ופגיעה בפרנסתם. אביב הזוז עם הכתבה. בוקר שטוף שמש במרכז ביג בגליל העליון. תחשוב שאתה בא לאיזשהו מקום ובא לך את הכינוח הכי טעים בעולם, ברגע שאתה מתיישב אתה קם והולך, כבר לא בא לך שום דבר, ולא משנה מה תעשה, זה פשוט עבר לך החשק. על האווירה הפסטורלית השוררת במקום מעיבים ענני סירחון שעולים מצפון מכיוון המפעלים ובריכות החמצון. תוך מספר דקות השהייה במקום הופכת לבלתי נסבלת. לא נעים, אזור הביג, צמוד לאזור תעשייה, צמוד לבריכות חמצון כאלה ואחרות. הבעיה מחמירה ביולי-אוגוסט, בעיקר גם כשאין אוויר, אין רוח, פשוט לא נעים לשבת פה. הריחות הם נחמדים, הם טובים, אבל לא פה. הם מעבירים מטרד מאוד מאוד רציני פה ללקוחות שמגיעים למתחם בכלל. מי שיושב פה בבתי קפה ואוכל, הריח לא טוב, אנשים מתלוננים, וזה עושה נזק תדמיתי גם למתחם וגם לעיר. יש ימים שאתה מגיע, כמו עכשיו, פתחת את הבוקר, הבית קפה מתחיל לעבוד, פתאום מגיע גל, זה גל, כאילו שחררו פה פצצת סירחון. גם תושבי השכונות הוותיקות של קריית שמונה, חנה סנש וחומה ומגדל, סובלים בדיוק מאותה בעיה. זה משהו שהוא שגרתי, יודעים שבשעות מסוימות מגיע גל של ריח שאי אפשר לצאת החוצה בערך. זה אומר שאני קמה בבוקר לפתוח את החלון, לעבר את החדר מהלילה, ואני מקבלת זבנג של נבלות לתוך הפנים. אז ככה התושבים, אבל גם המטיילים הרבים הפוקדים את העיר בסופי השבוע, סובלים מהריחות הרעים, מה שלא עוזר בשיווק התיירותי של העיר הצפונית. זה פוגע לנו במחירות, פנינו למועצה, פנינו למשרד איכות הסביבה. גם אנחנו מאוד רוצים לגמור עם זה, או להפחית בצורה משמעותית את הריחות, גם המשרד להגנת הסביבה מעורב בעניין הזה. מגיעות לפה קבוצות מחו"ל לפעמים, מקנדה, מיפן, מסין, מריחים את הדבר הזה, וזה נזק תדמיתי בכלל למדינת ישראל, לא רק לעיר. מה הם אומרים? שזה מגעיל נורא. הם עולים לאוטובוסים ונוסעים. כל הזמן מריחת הבגדים, להיוודא שזה לא נדבק עליהם, זה פשוט נורא. לכולנו יש ביוב בבית, נכון? תנסה לשבת ליד הביוב כשהפתח שלו פתוח ותשתה כוס קפה. המטה של קריית שמונה שנמצא עכשיו בתהליך של טיפול, הם מעבירים את הבריכות יותר, הם מטפלים בסיד שאמור להוריד את ה-pH ובדי כך להפחית את הריחות, ויש רעיון לטווח יותר רחוק גם להעתיק את המטה, אבל זה בדרך כלל עוד לא מעט שנים. בנושא הזה מצטרף אלינו עורך הדין אמיר מלצר, יושב ראש תנועת הירוקים. ערב טוב לך. ערב מצוין. אז בואו נתחיל רגע מהשאלה המשפטית. יש להם בכלל סיכוי לתושבים? יש סיכוי, אבל יש כאן חטא קדמון. קודם כל, מדוע בנו מרכז מסחרי בלב של אזור תעשייה, שמוקף בבריכות חמצון, מפעל תעשייתי שמפיץ ריחות? זאת השאלה הראשונה שצריך להישאר. זה כבר מים מתחת לגשר, כי נכון. הם לא יזוזו מפה. נכון. לאחר מכן הייתה עצירה של כמה שאנחנו זוכרים עם האישורים של ביג, ובסופו של דבר הגיעו לפשרה ופחו את המקום. אני חושב שבעלי העסקים שבאו וסחרו מקומות בביג ידעו שמסריח שם. לא מסריח שם מאתמול, מסריח שם כמעט 20 שנה. לכן השאלה המשפטית היא איזה גילוי נאות היה מצד ביג לסוחרים שסחרו את המקום, האם בחוזה מצוין שיש ריח והם יודעים מזה, ובכל זאת הם סוחרים את המקום. אני חושב ברמה המשפטית הבסיסית, כל סוחר שסוחר מקום, ראוי שיתנו לו את התנאים המיטבים להצליח בעסק שלו, ואם מדובר בבית קפה שאוכלים בחוץ או בתי מזון, אז בוודאי ובוודאי אסור שירח מכיוון שזה פוגע להם בפרנסה. כמו מישהו שאמר בכתבה שבוא תפתח ביוב ותשתה קפה בבית. נכון, זה לא, זה אולי לקוחות של פעם ראשונה ואחרונה. ולכן אני חושב שלאותם בעלי עסקים יש עילת תביעה כנגד אותו מזכיר. השאלה, מה יעשה ביג כנגד אותם אנשים שנמצאים שם כבר 20 ו-30 שנה, שהריח נמצא שם, כמו בריכות החמצון של תאגיד התנור, כמו מפעל אוף הגליל וכיוצא בזה. זהו, היית חבר בהנהלת התנור, אנחנו רואים שעכשיו יש בעיות בתור אחד כן, שבא מבפנים. נכון, אני בחברת התנור, אנחנו הגשנו, בזמנו שישבתי כדירקטור וסגן יושב ראש תאגיד התנור, אנחנו התנגדנו נמרצות לאישור של פתיחת ביג, מהטעם שאנחנו צפינו שאולי בסופו של דבר הדבר יתגלגל לפתחנו ויגישו תביעות כנגד חברת התנור.
בזמנו הגענו לפשרה עם ביג שהם התחייבו לא לתבוע אותנו במידה ויתבעו אותם והם יגלגלו את זה לפתחו של התנור. יש כאן בעיה. מעבר לבעיית הריחות, יש איזה סכנה בריאותית למי שיושב שם? אני לא חושב שיש סכנה בריאותית, למעט אולי מצב דמיוני לחלוטין שבריחות החמצון יגלשו, אבל הותקנו שם מערכות מאוד מאוד מתקדמות שאמורות למנוע מצב כזה. יש דרך לעצור את זה היום, עכשיו? את הריח, אני חושב שמבחינה טכנולוגית, יש אפשרות לעצור את הריח, רק זה עולה הרבה מאוד כסף. מבחינת בריכות החמצון, אני בעד בריכות אקולוגיות, הן נקראות wet plants, שבהן מחליפים את הבריכה המכנית בבריכה האקולוגית, ובה אין ריח של ביוף, אלא יש ריח של נופרים. ואנחנו יכולים לראות את זה בקצרין, שהוא פארק אקולוגי. נשמע כמו חזון אוטופי באזור שלנו. אני חושב, אבל מישהו צריך לחלום. מישהו צריך להשקיע בזה הרבה כסף. כן, וזה יקרה. אמיר, תודה רבה לך. בבקשה. תודה.